אנחנו כולנו נעצור מלכת, נשים יד על העיניים, ונאמר יחד ונקבל עלינו עול מלכות שמיים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו ויחזיר את כולם לביתם, כולל המשפחות לביתם, כולם בריאים ושלמים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם מאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. Ah,
בצרה ובשביה, העומדים בין ביד ובין ביבשה. המקום ירחם, ירחם עליהם, לא צריך מצרה לבחה, ומאפל עליהם, ומשימות לגאולה שתם בגלה ובזמן קרים. המקום ירחם, ירחם עליהם, אבינו מלכנו, חוננו ועלינו. אבינו מלכנו, חוננו ועלינו, כי אין בנו מעשים. אבינו מלכנו, חוננו ועלינו. אבינו מלכנו, חוננו ועלינו, כי אין בנו מעשים. הוא עשה עמנו צדקה וחסד. עשה אבינו מלכנו, חוננו ועלינו. אבינו מלכנו, חוננו ועלינו, כי אין בנו מעשים. Yeah.
המאמר.